رجعتي للدمونة الدمونة أنا رجعتي رجعتي ورقوتي رجعتي للدمونة قالوا زرايم של כמון, זרעים של כמון, זה כמון שלם. כחיל בעודת, זרעים שחורים של החיל בידעתם? מה נסגר איתי, אני יושב רואה תוכנית בישול, תקשיבו שם מעניין. Said I'm the greatest, bound to glory, and I love. Then and did the side of the story, you're pulling down before you get burned. Your hands are squeezing me down to the bone. I never saw you breaking a law. Set me up, put me down, get me out to be your clown. גרוב, גרוב. יום אחד איזה אחד הלך ברחוב. לא היה לו גרוב, לא היה לו גרוב. לא היה לו גרוב, הוא לא הצליח ללכת. הוא הצליח ללכת, אבל לא היה לו גרוב. אז הוא הלך, אבל הוא לא הלך. אתם יודעים מה אני אומר? קיצור, אותו בן אדם היה חי בלי גרוב, היה הולך בלי גרוב. לא היה לו גרוב, לא היה לו גרוב. גרוב לא היה לו, לא היה לו גרוב. לא היה לו טיפה אחת של גרוב. הבן אדם הלך בלי גרוב. איך אתה יכול ללכת בלי גרוב? אני אומר לעצמי, God damn it, how can you walk without a groove? I've done it myself! בקיצור, הבן אדם הלך ללא גרוב. עד שהוא פגש אותי, אז אמר לי, ג'ומביאל, אמרתי לו, מה? אמר לי, מה קורה? אמר לי, מה בסדר, מה זה לא רע? אמר לי, יש לך גרוב? אמרתי לו, יש לי גרוב. אז אמר לי, אז בוא נעשה משהו ביחד. אמרתי לו, סבבה. ומאז נהיה לאותו בן אדם גרוב. מה שנקרא, אור יהיה, מה שנקרא, ביג, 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 אור יהיה. אין על גיטר קלאסית. אני רואה תוכנית הלודים. איצ'יקידנה זה גרגר קטן. איזה מסובך זה לדבר ולנגן את זה? אבל זה עוזר לך לתפעל את כל הפעולות המוחיות והמוטוריות. Oh yeah. Oh yeah. אתם רואים שפה יש לי אור על האף? זה מה שקורה שאתה לומד ציור, אתה כל הזמן מתחיל לראות איפה האור, איפה האור והצל, איפה הגרוף של הציור. קיצור, אני הולך עם הבחור הזה, אנחנו הולכים ברחוב, יש לנו מלא גרוף, מלא גרוף, מלא גרוף, מלא גרוף, יש לי גרוף, יש לו גרוף, אנחנו משחקים מתקות, הוא נותן לי מכאן, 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 וזה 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 וזה, פתאום את מי אנחנו פוגשים, את מי אנחנו פוגשים, אנחנו פוגשים את אחד האגדות החיות, עוד בחייו, הוא היה אגדה. וזה אחד מהחבורה של מוני, בוני,
וטוני. שאלי מי זה אחד מהם, אז אוקיי, ככה. לפני הרבה שנים, בארץ רחוקה מאוד, על שפת הנהר, על שפת הברווז, על שפת האגם, על שפת הפירמידה, על שפת מה שלומך, על שפת מה נשמע, על שפת הקגדילה, ישב בן אדם עם גיטרה, והיה מנגן. הוא היה מנגן ככה. היה מנגן דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו, דו, רה, מי, פה, סול, לה, סול, פה, מי, רה, דו. היה מנגן, היה מנגן, והיה נטרף, משהו לא היה מסתדר לו, לא היה מסתדר לבן אדם הזה משהו. עכשיו, מוני ובוני, לא יודעו מה קורה לטוני, כי טוני יושב עם הגיטרה והוא נדפק, משהו לא הסתדר לו. ואז נקרא לטוני מיתר, ואיכשהו יצא מצב כזה שטוני התערבב עם עצמו, ובמקום סולם של 8 צלילים היה לו סולם של 5 צלילים. ובעצם אז נולד הסולם הידוע, שהוא על שמו, פנטה טוני. זה נשמע על שם פנטה טוני. יש את פנטה מוני, שזה ה... יש את הפנטה שוני, שזה... ויש את הפנטה טוני, שזה... שזה בעצם סולם הבלוז. למעט שני צלילים, שאנחנו מכירים אותו עד היום. ונשאלת השאלה, למה אני אספר לכם את זה? זה בפרק הבא של ג'ומביאל ומה שלומך ואגדות הגרוב ואלף לילה ולילה. בעצם מילה נרדפת לסחוג, לסחוג, גרוב וסחוג. עכשיו אני חושב על זה, אתה לא יכול לא לאכול חריף ושיהיה לך גרוב. אתה לא יכול, אתה חייב לאכול חריף ושיהיה לך גרוב, זה מה שהולך ביחד. מה שנקרא, איך קוראים למילה הזאת? יש את המילה סינרגיה, סינרגיה, זה מילה של חכמים. הייתה לנו סינרגיה. היה לנו חיבור, היה לנו גרוב, היה לנו גרוב, היה לנו גרוב. היה לכם גרוב, לא היה לכם גרוב. כן היה לכם גרוב, לא היה לכם גרוב. מה נסגר איתי? ובכל אופן, ובכל זאת, אני רוצה להגיד לכם חג שמח, שיהיה שנה טובה, מה שנקרא שנצא מחירות, שנצא מעבדות לחירות, שנהיה מה שנקרא בני חורין, שנעשה את מה שאנחנו צריכים לעשות, שכל בן אדם בעולם הזה יעשה מה שהוא צריך לעשות, כי אנחנו בסך הכל, כל אחד יש לו עניין מסוים שלו שהוא צריך לעשות, אז הוא צריך לעשות את זה ולא להתקטנן על משהו ולהתעסק כל אחד בשיט שלו, ואז אם כל אחד יתעסק בשיט שלו, אז כל אחד נמצא את מה שהוא צריך לעשות. מה שנקרא, כל אחד נמצא את הגרוב שלו. השיר הזה דרך אגב, זה שיר של מרק קנופלר, סולן הדייר סטרייטס, שעד היום אני לא יודע מאיפה הם הביאו את השם הזה. דייר סטרייטס זה מיצרים צרים, אני לא יודע מה המשמעות של השם הזה, אבל כל זה ועוד בפרק הבא של מה שלומך, מה נשמע וכגדילה. איי, איצ'י גידן הזה גרגר קטן. אוי, אוי.